שלום, אני מכיר את שרה כבר למעלה מ10 שנים, מאז שלמדה באחד הקורסים שלנו. אנחנו בקשר די מתמיד. אני חושב שמה שמאפיין את העבודה של שרה ומייחד אותה, זה אפשר לומר בשני דברים, במהות העבודה שלה ובאופן של העבודה. האופן הוא דרך עבודה מאוד מאוד מובנית ומסודרת, היא יודעת לאן היא מובילה אותך, זה לא סתם בוא נדבר ונשוחח, אתם יודעים אפשר לשוחח עם כל אדם על המון דברים, אבל היא מובילה אותך לנושא של החתונה, אימון לחתונה. הדרך הבנויה הזאת היא דבר מאוד חשוב באימון. הדבר השני זה המהות של העבודה שלה, שהיא משלבת ממש מהחלוצות של אלה שמשלבים את האימון עם השטחנות. לא די לומר לאדם, אוקיי, אתה כבר מוכן, אני רואה אנשים שבאים אלינו לשטחנות, המאמנת שולחת אותם, אומרת להם, אתה כבר מוכן, לך תחפש לך עכשיו לבד. מאיפה הוא יחפש? איך הוא ידע? האימון והשטחנות הם ממש כמו אבא ואמא. אי אפשר בלי זה ואי אפשר בלי זה. ושרה משלבת, ממש תורחת, אני רואה אותה כל הזמן מעלה הצעות אצלנו בארגון שלנו, לדאוג לאנשים שעשו אצלה אימון גם לשידוך, ואז היא מלווה אותם ממש בשטח. ברגע שאדם נפגש לעשות את האימון, זה הדבר הכי נכון. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה.